יונתן בקו לחיים כבר 7 שנים. אני בת 12. כשהגעתי לעמותה נחשפתי לעולם של נתינה ואהבה בלי סוף. קו לחיים זה המקום הכי כיף. אנחנו אוהבים את קו לחיים ומבחינתנו זה המשפחה שלנו. מה שאנחנו עושים בעמותה זה באמת לתת לילדים, ליצור להם פלטפורמה, ליצור חברויות עם חברים שלהם, ילדים כמוהם. יש לו חונך צמוד, אוהד, שמגיע אליו פעם בשבוע ויוצא איתו ביחד לטיולים בשכונה. לעשות מורלים, להצטלם. מתנדבים קופצים ילדים, רוקדים איתם, צוחקים איתם. עושים להם הכל כדי שהם יהיו שמחים, כדי לתת להם את ההרגשה שהם שווים, לתת להם את ההרגשה שהם ילדים כמו כולנו. אני כל יום שלישי לנו את הפדריות ואין ספק שאני נהנית באמת. אחרי שאתה מתנדב תקופה זה לתת בלי לקבל תמורה. תמיד אחרי טיול אז לא מפסיקים לדבר על זה, כאילו ככל שהטיול יותר מושקע, יותר ארוך, יותר באמת נדיר, אז הם לא שוכחים את זה שנים. זה לא סתם נותן להם חופשה מהילד עצמו, זה כאילו חופשה שהם רגועים ושקטים שהוא נהנה שם. שגם הם נהנים, גם הילד נהנה. זה מה שגורם למשפחה להישאר משפחה בריאה, עם הראש ככה מעל המים. כשאתה רואה את החיוך שלו, זה מספק אותך מאוד. אני מזמין אותך לקחת חלק בפרויקט הזה ולהיות שותף לעשייה הברוכה.